תראו כמה רעיונות של תרגילים אפשר לעשות בעזרת כרית הנקה של מילגה. יש לי כאן את מוני, ואנחנו נעשה איתה הכנה להתאפקויות. תזכרו שתמיד אני אומרת שתמיד חייבים איזשהו גירוי מעניין. ועכשיו, בעזרת הגירוי המעניין, נכון, אני הולכת לגלגל אותה הצידה. לתת לה קצת משקל, ועם החפץ, לעבוד איתה על ההתאפקות. אנחנו נעשה את זה שוב לצד שני. גלגלנו את מוני בחזרה. סידרנו אותה. ונעשה הכל לצד השני. טיפה תמיכה. כל הכבוד. והתהפכות שכביכול הורים מאוד מסתבכים איתה, יכולה להיות מאוד מאוד פשוטה. נכון.